אבל תחזיק את זה ישר, אחי, זה ליוטיוב. Don't worry! מה אומרים חבר'ה? נט פה. תרים את זה ככה, אחי. סגור. מה אומרים חבר'ה? נט פה, עמית, איתי וליאם, קיבינימט שמאלה. ובאנו לצלם לכם סטריט ככה. יאללה, בוא נתחיל. עכשיו הגענו לספוט הראשון. יש לנו פה את ליאם. שלום. יש לנו פה את נט. ויש לנו פה את איתי ונטורה. מה נשמע חברים? איך היום שלכם הולך? מה נשמע? מה קורה? תחתוך את זה שאני אומר מה נשמע פעמיים בעריכה. לא רוצה. אתה לא יכול להמשיך לרכב על טרנדים שלי, אחי. מה זה היה בר? לא צילמתי את הבר, כוס סמק. איתי רוצה לעשות משהו? בוא נראה מה עושה. רציתי יד לבלה. אתה עושה את זה שוב? אוקיי. יאללה חבר'ה, גם הצלם אז חייב לתת לי. טייק 2. טוב יאללה חברים, נשבר הבלבל, אפילו המתקנה מים. חברים, 12 שקל מים, בגוג רשום. טוב, בינתיים אנחנו נלך ככה לספוט הבא. טוב, אז עכשיו סיימנו עם הספוט הראשון, עוברים לספוט השני. זה צולם, אחי. זה צולם. כן. באמא שלישית? כן. איזה מסכנה באמא שלי, מה זה היה? אבל זה לא ספוט שאני מזמין. מה לא מזמין, אחי? סתכל איך זה מצטלם, זה מול המים, אחי. מה שבא לך?